אומר לא בכל שעת היתכיש ניסה. אתה אומר, הניסך שבכל יום עמנו, כל יום, ערב, בבוקר, בצהריים, כל עת, כל שעה, סתירה לכאורה בין שני ביטויים. ביטוי אחד שלא בכל שעת היתכיש ניסה, עולם כמנהגו נוהג, וביטוי שחכמים, אנשי כנסת הגדולה, קבעו לנו בתפילה. מה ניסך שבכל יום עמנו, כל עת, כל שעה, אז לכאורה זו סתירה בין שני הביטויים. אז כיוון שאנחנו לקראת חנוכה, נשוחח קצת על המושג ניסים. ואני אפתח בסיפור שקרה לפני כמה שנים, 4 או 5 שנים. אני אגיד את זה עם שמות, כי אין בזה שום לשון הרע כפי שתראו. ידידי חגי בן ארצי, דוקטור חגי בן ארצי, ששרת בחטיבה שלנו במלחמה, פרסם חוברת על הניסים שקרו לחטיבה במלחמה. והחוברת הזאת הגיעה על ידי המח"ט במלחמה, שמו אורי אור, והוא מאוד כעס על זה. ובהזכרה השנתית שהייתה לחללי החטיבה, הוא הגיב ותקף את החוברת הזאת, ואמר, זה לא היה ניסים, זה היה אומץ של החיילים וחוכמה של המפקדים, זה לא היה ניסים. ויעקב מדן ואני, ששנינו שירתנו באותו גדוד, במלחמה ישבנו בהזכרה שם אחד ליד השני, והתלבטנו אם להגיב, אם יש פה חילול השם או לא להגיב. לא, החלטנו לא להגיב במקום. אבל למה אני אומר את זה עם שמות וזה לא לשון הרע? כי זה קצת דו שיח של חרשים. ברור שהמושג נס, מה שחגי בן ארצי דיבר עליו, הוא לא מושג נס שהמח"ט דיבר עליו. ולכן הוויכוח שלהם היה כאילו סוער, אבל בעצם הוא לא סוער. וכמובן שהתשובה היא שאין פה סתירה, כי השאלה למה קוראים נס. יש שני סוגי ניסים. יש נס שהוא התערבות בטבעו של עולם. למשל כששמש בגבעון דום וירח בעמק האלון, כשהמלחמה הוכרעה בגלל שהיום התארך, זה נס שסותר את טבעו של עולם. או שהתגלגלו אבנים גדולות מן השמיים, זה נס שסותר את טבעו של עולם. אין בטבע העולם שירדו אבנים מהשמיים. וכמובן, קריעת ים סוף, אין טבעו של עולם שהים יקרה ולא שהמים יהפכו לדם. כל הדברים האלה הם לא בטבעו של עולם כלל, הם מופת. שינוי בטבעו של עולם. ועל זה בוודאי נאמר המשפט, לא בכל שעת היתרחש ניסה, ונסביר בהמשך מדוע. העולם כמנהגו נוהג, לא בכל שעה מתרחש ניס. הרמב"ן כותב בסוף פרשת בו שלעיתים רחוקות, שקדוש ברוך הוא סיבה מיוחדת להוכיח את האמונה בבורא עולם, הוא עושה מופת, חותך, נס, נגד טבעו של עולם. אבל הוא לא עושה את זה בכל דור, לא בכל שעה ולא לעיני כל רשע. אבל יש ניסים שעליהם כיוונו אנשי כנסת הגדולה, כשאמרו הניסיך שבכל יום עמנו, שזה לא שינוי ממנהגו של עולם, ומופת של עולם, אלא נראה לאדם כדבר טבעי רגיל. אבל יש בו ברכה מיוחדת, השגחה מיוחדת. אם מפקד במלחמה בדיוק באותו רגע עלה בדעתו רעיון מבריק לעשות איגוף מסוים וכן הלאה שהצילה הרבה חיילים, אז מצד אחד זה חוכמה של מפקד, מצד שני זה סייעתא דשמיא הגדולה שבאותו רגע הצטרפו כמה וכמה גורמים שהדבר הזה יתאפשר. אז זה לא חריגה ממנהגו של עולם, יש דבר כזה במלחמות. אבל מי שיודע להסתכל, יודע להבחין בברכה שהייתה כאן. הדבר הזה מאוד בולט במסכת ברכות. מסופר שם על אדם אחד
היה לו בן ולא היה לו כסף לפרנס אותו. נעשה לו נס ודדיו היו כדדי אישה והוא העניק את בנו. עכשיו אומרת הגמרא, כמה גרוע אדם זה שנשתנו סדרי בראשית. מה היה צריך להיות? אילו היה אדם בעל זכויות, החסיד הזה, אז היה לו סייעתא דשמיא בפרנסה שלו, היה מוצא מציאה, היה עושה עסקה טובה, היה מוצא עבודה מכניסה מאוד, שזה לא חריגה בטבעו של עולם, אבל הייתה לו ברכה שהייתה פותרת לו את הבעיה. אבל לחרוג ממנהגו של עולם זה דבר אחר. הרמב"ן בפרשת בו טבע לנו ביטוי נס גלוי ונס נסתר. נס שהוא חותך את טבעו של עולם, נגד טבעו של עולם, ששמש בגבעון דום או שהים נקרא לשניים, זה נס גלוי, שהקדוש ברוך הוא עושה אותו לעתים רחוקות. ולכן יש מצווה גדולה, אומר הרמב"ן, לזכור את הניסים האלה, כי הוא לא עושה אותם בכל דור. לעומת זאת, מה שהחכמים אומרים, שאנחנו מודים, הניסיך שבכל יום עמנו, מי שיודע להתבנן בעיניים פקוחות על חייו, יגלה שכל רגע ורגע יש ניסים ונפלאות. מי שמסתכל על קיום מדינת ישראל בשבעים שנה האחרונות, לא יכול לראות איזה ניסים, שלא לראות איזה ניסים ונפלאות כל רגע ורגע היום. אז האם זה דבר שחורג מטבעו שם? לא. השמש לא עמד ולא נקרא הים, אבל היו הרבה ישועות וניסים ונפלאות שאפשר לפרוט אותם בכל מיני פרוטות. וההבחנה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. מדוע היא חשובה? ביטוי עולם כמנהגו נוהג הוא לא רק ביטוי, יש לו חשיבות עצומה לאמונה בבורא עולם. אם העולם היה מקרי, כל פעם היה קורה משהו אחר, פעם השמש הייתה זורחת, פעם היא לא זורחת, פעם הים זורם, פעם הוא מתייבש, לא היה לנו הוכחות לחוקיות שיש בעולם. אחת ההוכחות הגדולות שמביאות את האדם להאמין שיש בורא, וזאת ההוכחה שהסעירה את אברהם אבינו לפני שהוא קיבל נבואה, זה שהוא ראה שהגלגל סובב כל יום, תמיד, כל יום החמה זורחת במזרח, שוקעת במערב, החוקים הם קבועים, היום בפיזיקה המודרנית אנחנו יודעים עוד יותר שחוקים קבועים כמעט תמיד, והחוקים הקבועים האלה מביאים אותנו לשאול מי חקק אותם. איך זה? אם העולם היה מקרי, כמו שאומר בעל חובות הלבבות, איך זה יכול להיות שבמקרה מישהו שפך צבע על דף ויצא ציור משוכלל מאוד? איך זה יכול להיות? כיוון שיש חוקיות כל כך משוכללת בעולם, זה מעיד על הבורא. ולכן, עולם כמנהגו נוהג, יש חשיבות גדולה בהבנה שיש חוקיות בעולם. עולם כמנהגו נוהג. מעיד הרגיסה. אם העולם רק ינהג כמנהגו נוהג, יבואו כופרים ויגידו שזה הטבע, הוא הבורא. אין מנהיג של הטבע, עובדה שהטבע סובב כל הזמן. לצורך זה באים הניסים הגלויים מדי דורות, שבאות להראות שיש מי ששולט בטבע, וברצונו הוא מסדד את הטבע. כל שכן, אם נביא אומר לפני כן, אם משה רבן אומר לישראל, תעברו בים, והים יברכה, והים נקרא, אז כולם רואים שיש מנהיג לבורא, כשהוא רוצה הופך את המים לדם, כשהוא רוצה הופך את הים ליבשה, כשהוא רוצה להציל את עמו, מעמיד את השמש בגבעון, כלומר, ההתערבות שיש מדי פעם בטבע מוכיחה שיש בורא. כלומר, אנחנו צריכים שני דברים מקבילים. במקביל אחד להבין שהחוקיות, העולם כמנהגו נוהג, היא חשובה מאוד, כי היא מעידה על בורא עולם. ומצד שני, החריגה שיש מדי פעם, היא המופת שמעיד שלא הטבע הוא העולם, אלא יש מי שמנהיג את העולם. אבל זה לא קורה כל דור ולא כל שנה וכדומה. לעומת זאת, הניסים הנסתרים, הם לא באים להראות את הכוח שמתערב בטבע ומשנה את החוקים, אלא על הנהגה של השגחה, של ברכה, שיש תוך כדי טבע. החוכמה
על רופא שבדיוק מדייק בהבחנה, ועל שבדיוק הרופאים מצאו את התרופה הנכונה למצב הזה, ושבדיוק ברגע הזה הזדמן הרופא שמומחה לבעיה הזאת. כל מי שעסק בנושאים האלה יודע שיש המון המון צירופים שהם השגחה, גם בדרך הטבע, הם לא בצורה שהיא סותרת את הטבע. כל הדברים האלה אומר הרמב"ן באריכות בסוף פרשת בו, ומסביר בזה למה צריך לזכור את הניסים ואת הנפלאות. הוא אומר, יש כופרים מחרישים בעיקר, אומרים שהעולם קדמון, יש שאומרים, איך ידע אל ויש דעה בעליון, מהם שיורדו בידיעה ומחרישים בהשגחה, ועשו אדם כדגי הים שאין שכר ואין עונש, ואומרו עזב השם את הארץ, וכשיצא אלוקים בעדה או ביחלים, ויעשה עמהם מופת ושינוי מנהגו של העולם וטבעו, יתברר לכל ביטול הדעות האלה כולה. כי המופת הנפלא מורה שיש לעולם אלוה, מחדשו ויודע ומשגיע ויכול. וכאשר המופת הוא נגזר תחילה מפי נביא, יתברר עוד אמיתת הנבואה, כי ידבר האלוהים את האדם ויגלה סודו על עבודה ונביאים, תתקיים כל התורה כולה. לכן נאמר במופתים, ומה תדע כי אני השם בקרב הארץ על ההשגחה, ומה תדע כי להשם הארץ להורות על החידוש, ואין כמוני בכל הארץ להורות על השליטה, כל זה היו המצרים מחרישים ומסתפקים. אם כן, האותות והמופתים הגדולים עדים נאמנים באמונת הבורא ובתורה כולה, ובעבור כי הקדוש ברוך הוא לא יעשה אות ומופת בכל דור לעיני כל רשע או כופר. למה לא? הרמב"ן לא אומר. אז למה שהקדוש ברוך הוא לא עשה כל פעם אותות ומופתים כאלה שיוכיחו לנו שיש בורא, ואז האמונה תהיה פשוטה? הרמב"ן לא אומר למה. אחד ההסברים הוא מה שאמרתי לכם קודם, כי אז לא הייתה חוקיות בעולם, והעולם היה בחוסר סדר, בחוסר חוקים, ואז שוב זה היה מערער את האמונה בבורא עולם, שעולם חוקי, מסודר, מונהג, יש לו בורא. ולכן מצד אחד צריך מדי פעם מופתים כדי להוכיח שיש מי ששולט בטבע, מצד שני צריך שבדרך כלל עולם כמנהגו נוהג כדי להוכיח שיש חוקיות בטבע, ולכן צריך את שני הדברים הסותרים הללו. ואז מוסיף הרמב"ן, ולכן צריך לזכור את האותות והמופתים שקוראים אחת לכמה דורות, כדי שלא יהיה פתחון פה לכופר להכחיש את האמונה. ואז הוא אומר דברים חשובים בהמשך, נדלג עליהם, ואז הוא אומר, ומן הניסים הגדולים המפורסמים, אדם יודע בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה, שאין לאדם חלק בתורת משה רבנו, עד שנאמין בכל דברינו מקרינו כולם ניסים, אין בהם טבע או מנהגו של עולם, בין ברבים במאחים. וכי יעלה על הדעת שהעולם מסתובב מעצמו? אם עולם כמנהגו נוהג, אז יעלה על הדעת שאין לו מנהיג, אין לו משגיח, אין לו מי שנותן שכר בעונש, ודאי שיש. אז איפה זה מתגלה? זה לא מתגלה בניסים גלויים. ניסים הגלויים זה אחת לכמה דורות והיסטוריים שמראים שינוי בסדרי הטבע. וזה לא בכל שעת היתרה שניסה שלגבר יהיו נדדים כמו של אישה ויניק את בנו, זה שינוי טבעו של עולם, וזה רע, זה לא טוב. לא טוב שמוכחים, אבל כמה גרוע עד אז, שמשתנו בשביל סדרי בראשית, השינוי של הסדרים הוא לא דבר טוב, כי הוא מערר את החוקיות שיש בבריאה כמו שאמרנו. אבל ניסים הנסתרים, כל מי שיש לו עיניים פקוחות, הוא יכול לראות את זה על כל צעד ושעל. יכול לראות על כל צעד ושעל, הקדוש ברוך הוא מוביל אותו ומדריך אותו ומנהיג אותו, וחומל עליו, מטפל בו וכל האומה כולה וכן הלאה. אלה דברי הרמב"ן. עכשיו, אחרי שהבנו את שני הדברים, וממילא הסיפור שפתחתי בו, ויכוח שהיה בין חגי בן ארצי למחת, הוא באמת שתי הבנות על המושג נס. חגי דיבר על הניסים הנסתרים שליוו אותנו. והמחת הבין שהוא מדבר על מופתים נגד טבעו של עולם, אז הוא התרגז, הוא התקומם, כאילו שלא היה שום מעורבות של בני אדם, אז שניהם צדקו, לכן זה לא לשון הרע שהזכרתי לכם את השמות.
עכשיו, אנחנו מוצאים מהגמרא ביטוי נוסף, מעניין מאוד, בגמרא במסכת שבת, שכשרבי שמעון בר יוחאי קרא לו נס, אמר הואיל ויתרחש ניסא, איזיל איתקין מילתא. לכתיב, ויבוא יעקב שלם, פרשת השבוע, ויחן את פני העיר. אמר רב, מטבע תיקן להם. שמואל אמר, שווקים תיקן להם. רבי יוחנן אמר, מרחבי הרצאות תיקן להם. אמר רבי שמעון בר יוחאי, איכא מילתא דבעי לתיקונה, אמרו לה, איכא דוקתא דעיד בספק כתובה. וגם שם היה לו נס. אבל בכל אופן, מה שקרה פה, שהגמרא מחדשת, שמי שהראה לו נס, שיתקן משהו בעולם. מה הפירוש? אמרנו שנס או מופת, חותך, זה דבר גרוע, כי זה משנה את החוקיות וזה נעשה בלית ברירה. אז אדם שבלית ברירה נעשה לו מופת כזה שהוא מניק את בנו, מתמעטים זכויותיו. ושנעשה לו נס, מעטים זכויותיו, כי הנס הזה גרם לפגיעה בכלל של העולם כמנהגו נוהג, לחוקיות של העולם, ואילו היה זוכה, הוא היה מקבל את הפרנסה שלו בדרך נסתר, בדרך טבעית. אבל כיוון שהוא לא זכה, היה צריכים לשנות את העולם בשבילו, שזה דבר גרוע. וממילא זה ממעט את הזכויות של האדם. אז מה צריך לעשות? תמעטו זכויותיו. צריך לתקן משהו. כיוון שקרה לך נס, הגמרא אומרת, אדם צריך לפעול משהו כתוצאה מהנס הזה. לא להגיד, קרה לי נס. קרה לך נס, אתה צריך לתקן. קרה לו נס בשכם, אז הוא תיקן להם שווקים, תיקן להם חצרות, תיקן להם מטבע. אבשר בר יוחאי, קרה לו נס במערה, אז הוא תיקן להם תקנה. אז זה המחיה של הגמרא, שאדם שקרה לו נס, שכתוצאה מזה מתמעטים זכויותיו, אם הוא רוצה שלא יתמעטו בזכויותיו, אז במקביל לנס, שיעשה איזה תיקון בעולם. יש פה מעין מידה כנגד מידה. בגללך הוצרכנו לשנות סדרי עולם, אתה בתבוא תתקן סדרי עולם, תתקן משהו בעולם. תעשה משהו טוב כתוצאה מהנס, ובזה תתבטא לצורך למעט בזכויותיך, שאתה גרמת לשינוי בטבעו של עולם. ואגב, בשאלה של נס פח השמן, באמת הפוסקים דנו בזה. זו השאלה מפורסמת, איך הדליקו בנס של השמן, הרי זה נס של נס, זה שמן של נס, זה לא שמן של זית. צריך להדליק בשמן זית, קטית, למאור, טיפה ראשונה, זה שמן שנוצר מנס, איך אפשר בכלל להדליק בו את המנורה. ודנים בכל מיני מקרים מקבילים, ממן היה אפשר לצאת בו ידי חובת מצה, אם זה נקרא לחם הארץ, הוא חייב בחלה, אם זה לחם שבא מהשמיים, אם יש לו דין לחם, וכדומה. אז אחת התשובות המפורסמות היא התשובה של בית יוסף על שאלה אחרת, שחילקו את השמן ובכל יום שמו שמינית והוא דלק כל הלילה. אז מה? זה כבר לא שינוי מנהגו של עולם. אם לא היה שמן בכלל, ופתאום נהיה להם שמן, זה שינוי מנהגו של עולם. אבל אם יש ברכה בשמן, האיכות שלו יותר טובה, לפעמים יש שמן באיכות טובה, שדולק שעתיים, כל מי שמדליק חנוכיה בשמן יודע את זה, ויש שמנים שנכבים, איכות גרועה אחרי זמן קצר, הם נכבים, במה זה תלוי, לא רק בכמות של השמן, באיכות שלו. אז אפשר לפרש את זה כטבעו של עולם, ודאי שזה נס. ניסך השם כל יום ממנו, אנחנו מברכים על השעשה ניסים, אנחנו מברכים על הניסים, אבל זה לא הכרחי שיהיה איזה נס שחותך מופת העולם שונה מטבעו של עולם. אז מי שמפרש שזה שמן חדש, זה מופת שלא כטבעו של עולם. מי שאומר שהייתה ברכה באיכות של השמן, ייתכן שזה אפשר להדליק פה, זה שמן זית שיתברך, שנהייתה ברכה בכמות שלו. זאת אומרת שצריך להבחין בין ניסים גלויים שאין רצון לעשות את זה בכל דור, לכל רשע, לכל אדם. למה? כי העולם כמנהגו נוהג. ולמה העולם כמנהגו נוהג? כי חשוב מאוד שיש חוקיות בעולם. גם המדענים שיודעים על החוקיות תמיד מציינים לפעמים
לא תמיד, אבל לפעמים דברים יוצא דופן, איזה חור שחור שלא עונה להם לחוקים הטבעיים שלהם. כלומר, יש מצד אחד חשיבות שהעולם מתנהג לפי חוקיות, כדי להגיד שיש בורא לעולם, ומצד שני יש חשיבות להגיד שהבורא לפעמים מתערב בטבע. יש דברים שלא תואמים לחוקים, כי יש בורא משגיח לעולם. אז זה הניסים הגלויים, אבל זה לא עושים כל דור, כי עולם כמנהגו נוהג, ואם עושים למישהו את זה, ממעטים לו בזכויותיו, הוא גרוע, כי היה אפשר לתת לו את עשיית הדשמיה בדרך טבעין, זה יותר טוב מאשר בנס גלות. שמעתי פעם אפילו ממישהו שאמר, שאני לא אומר לכם את זה למעשה, אבל שמעתי מישהו, אדם גדול, שאמר שאם יש לאדם מחלה שידוע שרק נס גלוי יכול לרפא אותה, אז שלא יגיד את זה. אם הוא יגיד, צריך נס גלוי. אם הוא לא יגיד, מחלה רגילה, שהרבה חולים שמתרפים ממחלות, גם ממחלות קשות, אבל אם הוא יפרסם שזה מחלה חסוכת מרפא, ופתאום הוא יתרפא, הוא צריך שזה נס גלוי, ונס גלוי הקדוש ברוך הוא לא עושה. אני לא אומר לכם את זה, אז אני אספר לכם את זה בתור ידיעה שמישהו פעם אמר. הנס גלוי הקדוש ברוך הוא לא עושה כל יום, אבל נס נסתר, נסך עכשיו כל יום עמנו, וגם כל עד, כל שעה, אנחנו חכמים תקראו לנו להגיד את זה בתפילה, אנחנו לא אומרים דברי שקר בתפילה, ודברי אמת, כל רגע אדם בחיים שלו יש לו ישועות, יש לו השגחה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, מסייע בידו, אם הוא פוקח את העיניים, יכול להיות ניסים על כל צעד ושעל, וגם במדינת ישראל, מי שפוקח את העיניים, יכול להיות ניסים על כל צעד ושעל במדינת ישראל. אז זה נסך שבכל יום אמנו, על זה לא נאמר, לא בכל שעת התרחש נס. אני רוצה להוסיף גמרא חשובה, גמרא במסכת ברכות. הרב ברכות דווקא אומרת, אמר לרב פפא לאביי, מה ישנה ראשונים די התרחש לאוניסה, ומה ישנה הנה די לא מתרחש לאוניסה. אם משום תינוי שהם למדו יותר טוב מאיתנו, זה לא נכון. בשמי דרב יהודה, כולי תינוי נזיקין אבו, למדו כמו בישיבות, רק סדר נזיקין. ואנן אומר הפאפה, מתניד השיט הסדר, אנחנו לומדים גם זרעים, קודשים, טהרות. וכי אבא אמרתי רב יהודה, כשהאבא רב יהודה נתקל במשנה ברוקצין, האישה שכובשת רק בגדרה פרק שני ברוקצין, ואמרו אלה הזיתים שכבשה מטרפיהם תיאורים. אמר, ויודה רב ושמואל יקרא זה לך. הוא אומר, המשנה הזאת קשה מאוד, אני לא יודע לפרש אותה, כי הוא לא למד קודשים וטהרות. ואנן, כמתנינה ברוקצין, תלסר בטיבטו. אנחנו יש לנו 13 ישיבות על מסכת אורקצין, כידוע, רבן גמליאל רצו להפיל אותו במסכת אורקצין, כי מי שלא מכיר את טהרות זה מסכת קשה, אבל מי שמכיר את טהרות זה מסכת קלה, היא לא קשה. אז אומר, מתלונן רב פאפה, למה לרב יהודה הראו ניסים, ולנו לא, הרי אנחנו בקיאים בש"ס הרבה יותר מהם. ואילו רב יהודה, כי אבא שליף חד מסעני, את המיטרה, אם הייתה שנת בצורת, והוא שולף נעל אחת כדי לעמוד בתענית, אז לפני שהוא הספיק להוריד את הנעל, את המיטרה. ואנם כמצערים נפשת, צמים, מתענים, ומיץ ירקת צבחינה, ולדם אשגרבה. לא עוזר שום דבר, לא ירד גשם ולא שום דבר. אבל למה? למה להם התרחשו ניסים ולנו לא? אומרת הגמרא, אמר לי, כמאי אבי מסרי נפשי הוא הקדושת השם. אנא לא מסרי נפשי על הקדושת השם. מה אומרת פה ידיעה מאוד מאוד חשובה, שמסירות נפש מביאה לניסים. כשאדם מוסר את הנפש, יוצא מגדר הטבע, מוכן למסור את נפשו, אז גם הקדוש ברוך הוא משדד את הטבע ועושה איתו ניסים. המסירות נפש היא שגורמת, לא הידע בש"ס, שיוצא מימי רב פאפה יודעים יותר מימי רב יהודה, אלא מסירות נפש, הקידוש השם שהיה אצל רב יהודה בגמרא, מביאה דוגמה, הרבה יותר מאשר בימי רב פאפה. ולפי זה אפשר להבין יפה מאוד את ימי היוונים, שלמה אירוע הניסים על הניסים, בזכות מסירות הנפש של הכהנים, הרי הייתה מסירות נפש עצומה לצאת להילחם מול היוונים,
מתי מספר, אנשים מועטים, באמת הם נהרגו אחד אחד, והם מסרו ממש את נפשם, בני מתתיהו, ומסרו את הנפש על קדושת השם, כדי לא להקריב על המזבח, כפי שהתחיל כל סיפור החנוכה, לא להקריב בהמה טמאה, המזבח בחוץ, מסרו את הנפש, ידעו שירדפו אותם ויהרגו אותם, ומסרו את הנפש, וזה הביא לניסים. והסיבה לזה היא שיש פה מידה כנגד מידה. אנחנו מוצאים את זה גם בגמרא עם אלישע בעל כנפיים, שהמלכות גזרה שלא להניח תפילין, והוא, ומי שהניח תפילין יקדרו את מוחו, יהרג, והוא הניח תפילין. וכשבא אל המכזו, הוא נתן אותם בידו, הוא אמר לו, מה יש לך ביד? אמר, כנפי יונה, נעשה נס, ונהיו כנפי יונה. ברור שזה נס שחורג מגדר הטבע, שתפילין יהפכו לכנפי יונה, זה אפשר להסביר שהלבני הזה היה מבורר, ראה את התפילין, היה נדמה לו כמו יונה שחורה, הרבה פשטות, זה קצת היה נוגע, וזה אמרה שזה לא יונה, זה נס, זה מופת, מעבר לגדר הטבע, למה? כי הוא מסר את נפשו, ולשם בא הכפן. כשיש מסירות נפש על קידוש השם, התגובה שזה זה ניסים, זה מידה כנגד מידה. האדם ששובר את טבעו ומוכן למסור את נפשו, אז גם הקדוש ברוך הוא שובר את הטבע ועושה ניסים גלויים. ומצינו מדרש כזה מיוחד על הים ראה וינוס. הים ראה וינוס. מה הוא ראה? שואל המדרש, מה ראה? יש כמה תשובות. אחת התשובות, ראה ארונו של יוסף. הרי בראש התהלוכה היה משה הולך ונושא את ארונו של יוסף. אז עוד לא היה ארון הברית, אחר כך היו שני ארונות, ארון יוסף וארון הברית, והיו שואלים מה לזה אצל זה, פה זה עצמות, פה זה התורה, הוא קיים זה מה שכתוב בזה. אבל אז קריאת ים סוף היה רק ארון אחד, ארון של יוסף, של העצמות. אז מה אומר המדרש? היה הוא ראה והאנוס. מה הוא ראה? המדרש דורש גזרה שווה, והיה נח בגדו אצלה, והיה נוס החוצה. אז כמו שפה כתוב ויאנוס, היה הוא ראה ויאנוס. מה הקשר בין זה לזה? פירוש הוא שיוסף שבר את טבעו, כמו שאמרה אותה רומאית, בחור צעיר, בן 17, שבגדו בו אחד, ושנזרק בבית אביו, ועומד בודד בבית פוטיפר, ויש את אדוניו ומפתה אותו, היה צריך לשבור את הטבע שלו כדי לעמוד בניסיון, לשבור את הטבע שלו כדי להצליח, הוא היה נוס החוצה, הוא הצליח, אז הים ראה, הוא היה נוס, אז נעשה נס גם בים שמסדד את הטבע, כי כשיש מסירות נפש, זה סידוד של הטבע, גם הקדוש ברוך הוא מסדד את הטבע כתגובה נגדית למי שמסדד את הטבע. אז נמצא שלמדנו שיש שני סוגי ניסים שנובעים משתי הנהגות של העולם. יש ההנהגה הרגילה של העולם שהיא חוקיות, עולם כמנהגו נוהג, והמטרה של החוקיות הזאת להעיד שיש בורא, שזה לא מקריות בעולם. ולכן לא נעשים ניסים כל פעם, ולכן מי שנעשה לו נס גלוי, זה מנקים לו מזכויותיו, יש לו טענה, בגללך היינו צריכים לשנות את חוקיות העולם. ומה הוא צריך לעשות? לעשות תיקון, לתקן את העולם. אמרנו שכשיש מסירות נפש, קדוש ברוך הוא כנגד זה משדד את הטבע. לעומת זאת, יש ניסים אחרים, שהם ניסים נסתרים, שעליהם אנחנו מתפללים ומודים, והניסים שבכל יום עמנו, שאדם כל יום צריך להתבונן בשעת התפילה, כשהוא אומר על ניסים שבכל יום, לשאול איזה נס קרה לו היום, בכל עת, בכל שעה, משהו שבכל שעה קרה לו נס. אדם שמתפלל באמת וחושב על מה שהוא אומר, הוא צריך לחשוב איזה נס היה לי היום, מה הקדוש ברוך הוא סייע בידי, איזה סייעתא דשמיא הייתה לי היום. הניסים שבכל יום זה הניסים הנסתרים, שמי שלא מודה בהם ואומר הכל מקרה, הוא כופר בהשגחה, יש השגחה. מה גדרי ההשגחה ומה הגבולות שלה, זה כבר דעות שונות, ברמב"ם, מנובחיה, דעות שונות, מה הגבולות של ההשגחה, אבל ברור שיש השגחה, ויש שכר בעונש, ויש מנהיג לבירה,
ולכן יש ניסים נסתרים שאדם צריך להכיר בהם. נכון, זה לא ניסים שמשנים את הטבע, אבל במידה מסוימת הם יותר מבורכים. כי אם הקדוש ברוך הוא פתאום היה מעמיד את כל הטנקים הסורים כאבן דומם, זה היה נס גלוי. אבל אם הוא נותן להם פחד ממעט טנקים שעומדים מולם, או נותן אומץ לחיילים, או נותן חוכמה למפקדים, או כל מיני צירופי מקרים זה נס נסתר, זה יותר גדול מנס גלוי. כי זה ברכה שהיא קורית, אז מי שמסתכל במדינת ישראל יכול להגיד, יש מדינה, הצליחה, יש עוד מדינות שהצליחו. אבל מי שמתבונן בתשומת לב על פרט פרט ממלחמת העצמאות ועד היום, ורואה איך המדינה מתקיימת, מתפתחת, מסגשגת, הוא חייב לראות את הניסים שבכל יום אימנו, את מה שהקדוש ברוך הוא כל יום מסייע בעדינו בסייעת הנשמה, ועל זה כל יום אדם צריך להודות, צריך להודות כל יום על הישועות ועל הניסים שהקדוש ברוך הוא פוקד אותו, בשביל זה צריך עין מיוחדת, לראות האם אין לו גם צרות, יש לו גם צרות, אבל יש לו גם ישועות, אז צריך שיראה גם את הישועות, לא רק שיראה את הצרות, שיראה את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה עם הוא. פעם אחד כתב לרבי מלובביץ' שיש לו כמה בנים, הבן הזה לא מצא פרנסה, והבן הזה לא מצא שידור, ומה החיים שלו מרים וזה, אז הוא ענה לו, יש אפשר תראו את זה באגרות קודש, הוא אומר לו, פליאה על מכתבך, אתה יודע כמה אנשים כותבים לי במר נפש, שאין להם אישה, שאין להם בנים, אתה כותב שזכית לאישה וזכית לבנים, אז אתה צריך לראות את ישועות השם שעשה לך, למה נפשך מרה? אדם צריך להתבונן לא רק בבעיות שיש לו ומה שחסר לו, להתבונן גם מה שיש לו, מה הטוב שהקדוש ברוך הוא גמל איתו, מה הישועות שהקדוש ברוך הוא עשה לו. ואם אדם לא מודה בניסים הנסתרים, לפי הרמב"ן הוא כופר, כופר בהשגחה של הקדוש ברוך הוא שיש מנהיג לבירה. ולכן אין סתירה במה שפתחנו בו. לא כל שעת היתך לשניסה, נס גלוי שסותר את הנהגת העולם. והניסיך שבכל יום זה הניסים הנסתרים שכל יום ויום מלווים אותנו ובעזרת השם גם ילוו אותנו הלאה.